מוסטר עולה, מוסטר תן גז! תן גז, אתה לא נותן גז מוסטר. הוא פוחד מלתת גז. מה איתך? בטח, חקפתי אותך פה מזה? אתה צריך להוציא אותו מהקוליס, להשכיב אותו שיצא מהקוליס. זה מה שעשיתי, התעייפתי. ככה, תשכיב אותו. יש לך הרבה דלק אני רואה. אני אמשוך אותו מעל זה. רגע. עכשיו בוא נמשך אותו, נדחוף אותו למעלה. אין לו שיחה. עכשיו תניע ותן גז, יאללה. תניע, זה בור עשית פה. תן ראשון ותעלה לבור עשית. תן גז. רק אל תעשה אותו. חבר'ה, איפה נראה מרגלית בכל הסיפור הזה? בואי, זה